דף ק"ג עמוד ב' למטה. אנחנו אוחזים 10 שורות מהסוף, בנקודותיים שעיר המשתלח. המשנה הביאה ששעיר המשתלח וגם פרה אדומה, שעיר המשתלח שנשחט בחוץ, לא עוברים עליו באיסור שחוטי חוץ, כי הוא לא ראוי לאוהל מועד. כתוב אל פתח אוהל מועד לא הביאו, מי שראוי לבוא לאוהל מועד. הגמרא הולכת לשאול סתירה מברייתא. בואו נראה. שעיר המשתלח אורמיני או קורבן שומע אני. כתוב בלשון של הפסוק, או כתוב אל פתח אוהל מועד לא הביאו, להביא קורבן לשם לפני משכן השם, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך ונכרת האיש ההוא מקרב עמו. ורמיני קורבן שומע אני אפילו קודשי בדק הבית שנקראו קורבן, גם קודשי בדק הבית נקראים קורבן, שנאמר ונקרב את קורבן השם. שם אחרי מלחמת מדיין, מה שהם לקחו שלל, אז לקחו את זה לכבוד הקדש, אז כתוב ונקרב את קורבן השם. אז אולי גם אדם ששחט קודשי בדק הבית בחוץ חייב על שחוטי חוץ. תלמוד לומר ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, מי שראוי לבוא באוהל מועד. יצאו קודשי בדק הבית שאינן ראויים. אומרת הברייתא, הוציא את אלו שאינן ראויים ולא הוציא שעיר המשתלח שהוא ראוי לבוא לפתח אוהל מועד. שעיר המשתלח הכהן מתוודע עליו, עושה עליו גורל באוהל מועד. אז אולי שעיר המשתלח שראוי לבוא לפתח אוהל מועד, אולי עליו כן יהיה חייב על שחוטי חוץ. תלמוד לומר לשם, להוציא שעיר המשתלח שאינו מיוחד לשם, שהרי זורקים אותו לעזאזל, זה לא קורבן שמוקרב לשם, שהוא בעצם לא מיוחד לשם. אז בברייתא כתוב, מאיפה אתה ממעט שעיר המשתלח? מלשם. ואילו במשנה שלנו, מאיפה מייתנו את שעיר המשתלח? מבאל פתח אוהל מועד לא הביאו. אז יש פה בעצם סתירה. אומרת הגמרא, לא קשיא. כאן קודם הגרלה, כאן לאחר הגרלה. אם זה קודם הגרלה, אז הוא הרי עדיין ראוי לבוא לפתח אוהל מועד, כי הרי צריך להתוודות עליו. סליחה, אם זה קודם הגרלה, אז הוא עדיין, תכף הגמרא תדבר על הוידוי, אז הוא עדיין ראוי להיכנס לאוהל מועד, כי הרי צריך לעשות עליו גורל. אז לכן צריך למעט אותו מלשם. אבל אחרי הגרלה, שכבר הוא לא ראוי לאוהל מועד, אפשר למעט אותו מאל פתח אוהל מועד לא הביאו. אומרת הגמרא, האמת היא שהיה אפשר להקשות, אפשר עדיין למעט אותו מלשם, כי אותו מיעוט לשם מועיל גם לזה וגם לזה, הנה חינמי. אבל בעיקרון לא צריך למעט אותו דווקא מלשם, אפשר למעט אותו מאל פתח אוהל מועד לא הביאו. אומרת הגמרא, אחר הגרלה נמי העיקה וידוי, אבל סוף סוף גם אחרי הגרלה הוא ראוי לפתח אוהל מועד, כי הרי צריך להתוודות עליו. אלא אמר רב מני לא קשיא, כאן קודם וידוי, כאן לאחר וידוי. כלומר, אם זה מדובר באמת אחרי הגרלה, ואחרי הגרלה הוא עדיין ראוי לבוא לפתח אוהל מועד, כי עדיין צריך להתוודות עליו. קודם וידוי אנחנו ממעטים אותו מאל פתח אוהל מועד. אחרי וידוי שהוא כבר לא ראוי, אחרי וידוי הוא כבר לא ראוי לבוא לפתח אוהל מועד, אבל לפני וידוי שהוא כן ראוי לבוא לפתח אוהל מועד, מה אני ממעט אותו? אני ממעט אותו מלשם. ממשיכה הגמרא בדברי המשנה. המשנה הביאה עוד קבוצה, שאם שחט אותם בחוץ לא חייב עליהם על שחוטי חוץ, וזה בעצם הרובע והנרווה וכל הפסולים. שואלת הגמרא, והנמי תיפוק לי מפתח אוהל מועד, למה לא לומדים הרובע והנרווה מזה שהם לא רואים לבוא לפתח אוהל מועד? המשנה מייתה אותם מהפסוק ויקריבו לפני משכן השם, שבעצם הם לא ראויים למזבח. למה? אפשר למעט אותם מפתח אוהל מועד, הם גם כן לא ראויים לבוא לפתח אוהל מועד. אומרת הגמרא,
בישלמה קי"ד עמוד א', בישלמה רובע ונרווה, משכחת לי דהקדישינו מעיקר, מדובר שהוא הקדיש את הבהמה מעיקר, ואחרי זה היא נרווה או רבה, ועד הרבעו. ואז ממילא, כיוון שהיה זמן שהיא הייתה ראויה לבוא לפתח אוהל מועד, זה היה מקום לומר שהוא חייב אליה שחוטי חוץ, לכן צריך עוד פסוק אל משכן השם. אבל אלא מוקצה ונאבד, מוקצה ונאבד לא יכול להיות שקודם כל הוא הקדיש ואחר כך הוא יקצה לעבודה זרה או עבד לעבודה זרה, כי הרי אין אדם מוסר דבר שאינו שלו, אז על כוכך קודם כל הוא יקצה או עבד, ואחרי זה בעצם הוא הקדיש. אם ככה, אז מלכתחילה זה לא היה ראוי, אז למה צריך את הפסוק אל משכן השם? אומרת הגמרא, מדובר בקודשים קלים ואליבא דרבי יוסי הגלילי. דאמר קודשים קלים המון בעלים, ולפי שיטת רבי יוסי הגלילי יש לבעלים, יש לבעלים בעלות ממונית על קודשים קלים, לכן אם הם הקצו או עבדו אותו, אז הם מוסרים אותו, ואין בזה את ההגדרה של אין אדם מוסר דבר שאינו שלו. מאיפה אנחנו רואים, מאיפה רבי יוסי הגלילי למד את דבריו? דתניא ומעלה מעל בשם, איך אפשר למעול בשם, כלומר שם מדובר לגבי הכחשת הפיקדון, כלומר הוא הכחיש לחברו את הפיקדון, והתורה קוראת לזה מעלה מעל בשם, לרבות קודשים קלים שאין ממונו, דיבר רבי יוסי הגלילי. אז יכול להיות מציאות שקודם כל הוא הקדיש ואחר כך הוא הקצה ועבד, ואז היה שלב שזה היה ראוי למזבח. אומרת הגמרא אילקח, רובע ונרווה דבר ערווה, זה חל עם זה, גם אם זה כבר קודשים, כי זה בגוף הדבר. מוקצה ונאבד עבודת כוכבים, מה אמרנו בקודשים קלים? אתנן ומחיר כלאיים יוצא דופן, איך יכול להיות שהם חלו אחרי שהוא הקדיש? הרי אתנן זה שהוא שילם בכבש הזה עבור זנות, מחיר שהוא קנה בכבש הזה כלב, כלאיים שבעצם מלכתחילה זה אכלה, אז איך הוא בכלל הקדיש את זה? יוצא דופן שזה יצא דרך דופן הבהמה בניתוח קיסרי, אז איך יכול להיות שזה קודם כל היה קדוש ואחר כך הגיע הפסול? אומרת הגמרא בוולדות קודשים, מדובר שהוא הקדיש את האמא, וכשהוא הקדיש את האמא, הוולד במעי אמו עדיין לא קדוש. עדיין לא קדוש. מתי חל עליו קדושה? רק כשהוא נולד. עכשיו הוא הקדיש את הוולד, עכשיו הוא בעצם מכר את הוולד עבור כלב, מכר את הוולד עבור זנות. פסול כלאיים חל רק אחרי, ככה רואים פה. יוצא דופן חל רק אחרי. אז ממילא כסבר ולדי קודשים בהווייתן הן קדושים. אז הוא היה ראוי לבוא אל פתח אוהל מועד, מסביר רש"י מה זה היה ראוי לבוא אל פתח אוהל מועד? במעי אמו, הרי אמו קדושה, ובפועל הפסול חל אחר כך. ממילא צריך ללמוד את הפסולים האלה מפסוק אחר, ממשכן השם שהוא לא ראוי למזבח. בעלי מומין, יש לנו עוד קבוצה במשנה שלא ראויים לבוא למזבח, ולא חייב עליהם בשחוטי חוץ. בעלי מומין, בין מומין קבועים, בין מומין עוברין, אותו ואת בנו. ובכל הדברים האלה בעצם עכשיו הוא לא ראוי. המשנה מביאה 3 קבוצות שעכשיו הם לא ראויים, אבל בהמשך הם יהיו ראויים. בעל מום עובר, יעבור המום, הוא יהיה ראוי. אותו ואת בנו, או שהוא ביום השביעי, היום הוא לא ראוי, אבל אחר כך הוא יהיה ראוי. תורין שעוד לא גדלו, עכשיו הוא לא ראוי ואחר כך יהיה ראוי. לפי שיטת תנא קמא לא חייב לא לאו, לא עשה, לא כרת. לפי שיטת רבי שמעון אין כרת אבל יש לאו, תכף נראה על איזה לאו דיבר רבי שמעון. אבל למה צריך את 3 המקרים כדי ללמד אותנו את אותו עיקרון, שאם עכשיו זה לא ראוי ואחר כך זה יהיה ראוי, לפי רבי שמעון יש לאו וצריכה. דאי תנא בעלי מומין משום דמאיסי, אבל תורין דלא מאיסי, בעלי מומין מאוסים למזבח, אבל תורין שהם עוד לא גדלים הם לא מאוסים למזבח. אימה, אולי רבנן מודים לרבי שמעון שעובר על שחוטי חוץ, דמודו לרבי שמעון. ואי תנא תורין משום דלא חז, תורין לא ראויים למזבח ואיתחו. אבל בעלי מומין דאיחזו ואיתחו, אבל בעלי מומין תורין עוד לא ראויים למזבח, אז אולי לכן אין להם שחוטי חוץ, אבל בעלי מומין הם היו ראויים ונדחו. אז אולי אימה דמודלו רבי שמעון לרבנן, שבעצם כיוון שהם נדחו על גבי המזבח, אז לא יהיה חייב עליהם שחוטי חוץ. ואי תנא נתרתם משום דפסולה דגופאי, אולי דווקא תורין
בעלי מומין זה פסול בגוף, אבל אותו ואת בנו, אני לא יכול לשחוט אותו כי שחטו את אמו היום. אז ממילא זה פסולה מעלמא קאתילא. אימא מודולה לרבנן לרבי שמעון צריכה, לכן צריך, הייתי חושב לומר אולי פסול שהוא לא בגופו, והוא יהיה ראוי בהמשך, אולי יהיה חייב שחוטי חוץ, כמשמע לן שלא. עכשיו הגמרא מתמקדת בשיטת רבי שמעון, מהו עליו? רבי שמעון סובר שאם אדם שחט קורבן שלא ראוי היום, אבל הוא יהיה ראוי בהמשך, אז אמנם אין כרת, אבל הוא חייב לאו. מה המקור של רבי שמעון? שהיה רבי שמעון אומרת הגמרא, מה טעמא דרבי שמעון? אמר רבי אילאי, אמר ריש לקיש, דאמר קרא, לא תעשון. ככל אשר אנחנו עושים פה היום, משה רבינו אומר לישראל, שכשהם הגיעו לארץ, הם לא התנהגו את אותה הנהגה שהם נוהגים במדבר. לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום. איש הישר בעיניו. מה? עומדת הגמרא, אמר לו משה לישראל, כי העליתו לארץ, ישרות תקריבו, חובות לא תקריב. כלומר, היום במשכן אתם לא יכולים להקריב מחוץ למשכן שום דבר. לא קורבנות חובה של יחיד, ולא קורבנות נדבה של יחיד. אבל כשתגיעו לארץ, איש הישר בעיניו, כלומר, דבר שהוא ישרות, שהוא נדבה, תוכלו להקריב. קורבנות יחיד של נדבה תוכלו להקריב. חובות לא תקריבו בבמת יחיד. אומרת הגמרא, אז בעצם אני לא יכול להקריב קורבן חובת יחיד כשנכנסו לארץ. וגלגל לגבי שילה מחוסר זמן. ועל זה אומר להם משה, וכאמר לו משה, לא תעשו. כלומר, אם אתה תשחט בהמה שהיא חובת יחיד, תגיד אדם מתחייב חטאת, הוא ישחט את החטאת הזאת בבמת יחיד בזמן הגלגל, ואף על פי שהחטאת יחיד הזאת היא מחוסר זמן, כי הרי בשילה כבר הם היו מעוטדים לבנות משכן קבוע בשילה, כל יום ויום הם היו מעוטדים לזה, אז הבהמה הזאת היא החטאת יחיד הזאת, אומר משה רבינו לא תעשו, אל תשחטו אותה היום, כי זה בעצם שחוטי חוץ, זה לא ראוי לבוא לפתח אוהל מועד, אבל זה יהיה ראוי לבוא לפתח אוהל מועד. וגלגל לגבי שילה מחוסר זמן הוא, וכאמר לו משה לא תעשון. אז בעצם מכאן מוציאה הגמרא, שלפי שיטת רבי שמעון, בהמה שתהיה ראויה בהמשך, יש עליה איסור לאו. איזה איסור לאו? לא תעשון. מה כן אתם יכולים לעשות? איש הישר, רק ישרות תקריבו, רק נדבה, נדבת יחיד. אבל חובת יחיד לא. ואם תשחטו אותה בחוץ, עובר על איסור, לא תעשו. לפי זה בעצם יוצא, צריך להוסיף, וזה בעצם הגמרא הולכת לשאול, הרי גם בבמת ציבור בגלגל לא היה אפשר להקריב את הקורבנות האלה של החובת יחיד. לכן הם נקראים מחוסרי זמן. הם לא רואים לבוא לאוהל מועד היום, לגלגל היום. אי אפשר לשחוט אותם גם בבמת יחיד, אבל מתי אי אפשר לשחוט אותם? במשכן בשילה. אז זה נקרא מחוסר זמן, ומכאן הגמרא מוציאה שמחוסר זמן עובר עליו בשחוטי חוץ בלאו, זה שיטת רבי שמעון, שעובר עליו בלא תעשה שלא תעשו. רק הגמרא אומרת אם ככה, זה לא רק אם הוא שחט אותו מחוץ לגלגל, זה גם אם הוא שחט אותו בגלגל. אם ככה היה אמור להיות, שכל מחוסר זמן, אם תשחט אותו בתוך המשכן, אדם שישחט בהמה ששחטו את אמה במשכן, אדם שישחט בקורבן שבעצם הוא לפני 8 ימים, כל בעצם המחוסרי זמן האלה, אמור לכאורה לעבור על הלאו הזה, על הלא תעשו, גם כשהוא שוחט אותם לא רק מחוץ המשכן, גם אם הוא שוחט אותם בתוך המשכן, גם אם הוא שוחט אותם בתוך העזרה. כך אומרת הגמרא, אמר רבי ירמיה לרב זיירא, יחי מילקנה מילילקה בתוך המשכן, ומה, מי אמר לך שלא? על מה אמר רב זיירא, הכתוב נתקו לעשה. כלומר, רב זיירא אומר, אדם ששוחט קודשים בפנים, בתוך העזרה, אדם ששוחט אותו ואת בנו, אז הוא לוקה את 40 על איסור אותו ואת בנו. הגמרא שם שואלת, למה שהוא לא ילקה גם משום מחוסר זמן? וזה אומר רב זיירא, שהתורה נתקה את זה לעשה. הכוונה פה, זה לא המשמעות הרגילה שנתקה את זה לעשה, אלא שכשהתורה אמרה, אתה רוצה שהוא ילקה מצד לא ירצה,
אומר, מחוסר זמן יתקול העשה, כתוב בו עשה יתרה, ומזה שהתורה אמרה עשה יתרה, היא בעצם הפכה את זה, זה לא לאו בכלל, זה בעצם מצוות עשה להקריב אותו בזמנו, להקריב אותו בפנים בזמנו. ממילא אז אומרת הגמרא, לפי שיטתך אז גם בחוץ, לפי שיטת רב זעירא, כתוב נתקול העשה, אז אין כזה לאו. אומרת הגמרא, כל מה שרב זעירא אמר הנמילה לרבנן, אין כזה לאו לפי שיטת רבנן. רבי שמעון הכי נמי, גם בפנים וגם בחוץ, ילקה על מחוסר זמן. רק מה שיוצא כאן, אז בעצם זה לא, במשנה משמע, שהאיסור של רבי שמעון זה שחוטי חוץ. לפי איך שזה נשמע כאן, זה לא שחוטי חוץ, זה דין של מחוסר זמן. אדם ששחט קורבן לפני זמנו, בין בפנים בין בחוץ, יהיה חייב לפי רבי שמעון. זה הסבר ראשון בשיטת רבי שמעון, מעליו דלא תעשו. הסבר שני, רב נחמן בר יצחק אמר, פנים דגלגל לגבי שילה כחוץ דן. סליחה, הגמרא לא אומרת טעם נוסף, הגמרא מסביר את הטעם הקודם. אומר רב נחמן בר יצחק, אתה בא ואומר, שהרי גם אם הוא ישחט בגלגל, אז זה לא מועיל, על זה כתוב לא תעשון, אז אם ככה רואים שגם בפנים מחוסר זמן עובר, אומר לא, אל תיתן. בגלגל זה עדיין נחשב בחוץ, כי זה לא נחשב משכן. פנים דגלגל לגבי שילה כחוץ דן, ממילא רק אם שחט בחוץ יש איסור שמחוסר זמן, לפי זה מצוין. אבל בפנים, אם הוא ישחט בפנים מחוסר זמן, הוא לא יהיה חייב, כי זה דין שלא תעשון, זה רק בחוץ. זה דין ששחוטי חוץ, שהוא שחט לפני זמנו. הסבר שני אומרת הגמרא, רבא אמר. הסבר שני בשיטת רבי שמעון, איזה לאו הוא חייב? טעם דרבי שמעון כדתניא. רבי שמעון אומר, מניין לזובח פסח בבמת יחיד, בשעת איסור הבמות, שהוא בלא תעשה, פסח נחשב קורבן ציבור, אף על פי שהוא חובה על כל יחיד ויחיד, הוא נחשב קורבן ציבור, ואם הוא ישחט אותו בבמת יחיד, הוא עובר עליו. פסח בבמת יחיד בשעת איסור הבמות, שאסור לשחוט קורבן ציבור בחוץ, תכף נראה מה הכוונה בשעת איסור הבמות, שהוא בלא תעשה, שהוא עובר בלאו, תלמוד לומר, לא תוכל לזבוח את הפסח, יכול אף בשעת היתר הבמות כן. האם גם בשעת היתר הבמות לא תוכל לזבוח את הפסח? תלמוד לומר באחד שעריך, לא אמרתי לך אלא בשעה שכל ישראל נכנסים בשער אחד. בואו קודם כל נקרא את הברייתא וננסה להבין אותה. פסח בבמת יחיד בשעת איסור הבמות. אפשר לקרוא את הברייתא כפשוטו, אבל ככה הגמרא לא לומדת, אבל אני רוצה קודם כל פשוט לנתח את הדברים. האם אפשר לשחוט פסח בשעת איסור הבמות, בזמן שאסור לשחוט קורבנות יחיד בחוץ, האם פסח אפשר? מה ואמינה שאי אפשר, קודם כל צריך להבין, אם זו השאלה, למה שפסח יהיה שונה מכל הקורבנות יחיד? ב' מה זה בלא תעשה? זה כרת, זה שחוטי חוץ. על כוכך הגמרא לא עומדת את הברייתא הזאת בצורה כזאת. פסח בבמת יחיד בשעת איסור הבמות, כלומר, בשעה שמותר לשחוט קורבנות יחיד בחוץ, אבל פסח הוא לא קורבן יחיד, האם הוא יעבור על איסור שהוא ישחט אותו בחוץ, שהוא בלא תעשה, תלמוד לומר לא תוכל לזבוח את הפסח, יכול אף בשעת היתר הבמות, מה הכוונה? שהוא שוחט אותו במקום שמותר לשחוט אותו, תלמוד לומר באחד שעריך, לא אמרתי לך אלא בשעה שכל ישראל נכנסים בשער אחד, זאת אומרת, יש זמן שמותר לשחוט את הפסח, יש זמן שאסור לשחוט את הפסח. אז אומרת הגמרא, אימת, מה מדובר? הרי אתה אומר, הרי זה ברור לך, שפסח אסור לשחוט אותו בבמת יחיד, אם הוא עשה את זה בשעת איסור הבמות ממש על שחוטי חוץ. אלא הכוונה היא בזמן היתר הבמות שמתי שמותר לשחוט קורבנות יחיד, ובאנו להגיד לך שפסח אפילו שמותר לשחוט קורבן יחיד, פסח הוא לא קורבן יחיד, ועליו הוא עובר בלא תעשה. רגע, למה לא תעשה? הרי זה שחוטי חוץ. לכן אומרת הגמרא כך, אלא, מתי מדובר? הנה מאחר חצות, אם אחרי חצות, כרת נמי מחייב, זה שחוטי חוץ, זה קורבן ציבור. אלא עליו קודם חצות, מדובר בפסח קודם זמנו, אז הנה, זה מתחיל להיות דומה למה שאנחנו מדברים, זה מחוסר זמן, זה קורבן שעדיין לא הגיע זמנו, מדובר קודם חצות. ומה אתה בא ואומר? שקודם חצות, אם הוא שחט את הפסח, זה שיטת רבי שמעון, שהוא עובר בלא תעשה. ומה זה
ומה זה יכול אף בשעת היתר הבמות? כלומר, אם הוא שחט בזמנו, בשעת היתר הבמות, האם גם כן הוא יהיה חייב בלא תעשה? רגע, בשעת היתר הבמות זה שחוטי חוץ. הכוונה היא בשעת היתר הבמות במקום שמותר, אז מה החידוש? אז בואו נראה. אל עליו קודם חצות, לעולם, אל עליו קודם חצות. כלומר, מסביר רבא, מדובר קודם חצות, ומה? וכיוון שמדובר קודם חצות, מדובר בשעת איסור הבמות. וגם קורבן יחיד, אם הוא לא ראוי, אז אין עליו כרת. וזה בא להגיד לך, אבל שיש איסור לא תעשה. אבל בשעת היתר הבמות, כלומר לפי זה איך שרבא מסביר, מה זה בשעת היתר הבמות? בשעת היתר הבמות הכוונה היא, שאם הוא שוחט את הפסח לפני זמנו, בשעה שמותר לשחוט בחוץ, האם גם כן יהיה חייב? תלמוד לומר לא, רק מתי שכל ישראל מתקבצים. עכשיו, אז אומרת הגמרא, זאת אומרת, מה הכוונה רק בשעה, שכל ישראל נכנסים בשער אחד, שיש רק בשעת איסור הבמות, שיש בעצם משכן, ולא בשעת היתר הבמות. הגמרא אבל דוחה את דברי רבא. אומרת הגמרא לעולם לאחר חצות. באמת מדובר בפסח בזמנו, אחרי חצות. וכשכתוב בשעת איסור הבמות, לא כוונה היא שעת איסור הבמות בשעת היתר הבמות, שאסור אבל להקריב קורבן ציבור בחוץ. בשעת היתר הבמות קאי. ובשעת איסור הבמות כאמר, איסור במה לא, היתר במה לחברו, בגלל שזה פסח זה איסור במות. אבל לגבי קורבן יחיד זה שעת היתר הבמות. כלומר, אני מסכם. יש שתי אפשרויות ללמוד את הברייתא הזאת. יש אפשרות ללמוד את הברייתא כפשוטו, כמו שרבא ניסה ללמוד. שהיתר הבמות הכוונה היא בזמן שמותר להקריב קורבן יחיד בחוץ. איסור הבמות בזמן שאסור להקריב קורבן יחיד בחוץ, כי יש משכן. האם אדם שחט פסח לפני זמנו? אם הוא שחט פסח בזמנו, פשיטה שהוא חייב כרת בשעת איסור הבמות. אבל מה דין בשעת איסור הבמות הוא שחט פסח לפני זמנו? זה ממש המקרה של רבי שמעון, מחוסר זמן. וזה אומרת המשנה, הוא עובר באיסור, לא תוכל לסבוח את הפסח. מכאן למדים, איסור מחוסר זמן, לפי רבי שמעון בשחוטי חוץ. אולי אם הוא שחט פסח לפני זמנו, גם בשעת היתר הבמות יהיה אסור. זה אומר לך לא, רק בזמן שמתקבצים בשער אחד, רק בשעת איסור הבמות. הגמרא אבל דוחה את ההסבר הזה. הגמרא מסבירה לא, מדובר בשעת היתר הבמות, ועדיין יש דין מיוחד על פסח בזמנו אחר חצות שאסור לשחוט אותו בחוץ, כי פסח הוא קורבן ציבור, זה המשנה בא להגיד. מה הכוונה בשעה שכולם מתקבצים בשער אחד? כלומר אם זה בזמנו, מה זה לא אמרתי לך אלא בשעה שכל ישראל נכנסים בשער אחד, זאת אומרת אם הוא שחט את הפסח אחרי חצות, שזה בעצם כולם מתקבצים בשער אחד, הוא שחט אותו בחוץ, הוא עובר על לא תעשה. אם הוא שחט אותו לפני זמנו, אז באמת הוא לא יהיה חייב. לא אמרתי לך בשעה זאת אומרת לפי ההסבר הזה זה בדיוק הפוך ממה שרבא ניסה להוכיח. לא אמרתי לך בשעה שכל ישראל מתקבצים בשער אחד, רק בשעת זמן הקרבת הפסח. נראה עוד שתי חתיכות. מחוסר זמן. שואלת הגמרא, מובא במשנה אשם. זבה, יולדת, לא מביאים אשם. אז איך ישייך באשם מחוסר זמן? ואנה בני אשמות נינו? אומרת הגמרא, אמר זעירי, תני מצורע בעדי. מדובר על מצורע ששחט את האשם שלו, אשם מצורע לפני הזמן. אומרת הגמרא, עולותיהן ושלמיהן. אם זבה, יולדת, מצורע, הביאו את העולות והשלמים לפני הזמן, שחטו אותם בחוץ לפני הזמן, זה יהיו חייבים. שאלת הגמרא, ואנה בני שלמים נינו? איזה שלמים יש להם? אמר רב ששת, תני נזיר. תוסיף גם נזיר, שבנזיר יש שלמים, אם הוא הביא את השלמים לפני הזמן, הוא יהיה חייב השחוטי חוץ, אף על פי שלא הגיע זמנו, אבל הרי שלמים אפשר להביא תמיד. אומרת הגמרא, דזעירי קבעוה במשנה, קבעוה תנאי. השונים את המשניות הכניסו את הגרסה של זעירי, שזה מצורע. דרב ששת שאמר נזיר לא קבעו, אף על פי שחייב להסביר את המשנה ככה, אבל לא הוסיפו את זה
בתוך המשנה. לא קבעוה תנאי. עד כאן דף קי"ד.